גלי מרמת גן שואלת, רציתי לדעת, האם למזון שאנחנו אוכלים יש השפעה על בריאות השיניים? היי גלי, שאלה טובה. זה לא סוד שלאוכל שאנחנו אוכלים יש השפעה משמעותית על בריאות השיניים, אבל בשונה ממה שנדמה לנו, לא מדובר רק על השפעה שלילית. ישנם מאכלים ומרכיבים שיכולים לתרום לבריאות הפה והשיניים ולהגן עליהם בפני מחלות. כמובן שצחצוח שיניים, ניקוי בעזרת חוט דנטלי וביקורים תקופתיים אצל רופא שיניים ושיננית הם הצעדים הראשונים בבריאות השיניים. למעשה, שינויים בפה מתחילים בדקה הראשונה של אכילת מזון מסוים. החיידקים בפה הופכים את הסוכר שבמזון לחומצה, ואם אנחנו לא נקפיד על ניקוי נכון, היא עלולה לפגוע בשכבה החיצונית של השיניים ולגרום לנזק. קיימים מספר מזונות שהייתי ממליצה להימנע מהם. הראשון הוא כמובן סוכר. סוכר הוא השותף העיקרי למחלת האששת, מפני שהוא מאפשר לחיידקים לייצר בקלות חומצה ולהידבק לשיניים. אם אתם אוכלים מוצר מסוים וסוכר נמצא באחד משלושת המקומות הראשונים ברשימת הרכיבים, אל תאכלו אותו. גם תחליפי סוכר כמו דקסטרוזה, לקטוזה, אמילן וסוכרוז עלולים לגרום לאששת. בשתייה ממותקת, מעבר לכמות הסוכר שבה, יש גם צבעי מאכל וקפאין שעלולים לצבוע את השיניים. כמו כן, משקאות ומיצים בעלי חומציות נמוכה פוגעים בזגוגית השן העשויה ממינרלים ומחלישים אותה, כמו מיץ לימון, משקאות מוגזים, משקאות אנרגיה ומיצי הדר. לעומתם, יש גם מזונות שאם נכניס אותם לתפריט היומיומי, יסייעו לנו בשמירה על השיניים. הראשון שבהם הוא דווקא שתייה, וזה מים. מים עוזרים לשטוף את שאריות המזון מהפה, וגם עוזרים לשמור על רמה גבוהה של רוק בפה. הרוק הוא למעשה ההגנה הטובה ביותר נגד אששת, מכיוון שהוא מכיל חלבונים ומינרלים היכולים לנטרל את החומצה הפוגעת בשכבת השן החיצונית, המכונה אמייל. המזון הבא שאולי ישמע מעט מוזר הוא שורש הליקריץ. מחקר מצא כי בשורש הליקריץ המיובש נמצא תרכובת שיכולה לסייע במניעה וטיפול באששת ומחלות חניכיים. כמובן, אני לא מדברת על הממתקים של השורת ליקריץ, בהם לא נמצאים אותם רכיבים. ויטמין שחשוב לבריאות השיניים הוא ויטמין C. ויטמין C חשוב ביצירת הקולגן, אותו חלבון המאפשר בניית רקמות ועצמות, ובהם נימי הדם והשיניים. כמו כן, ויטמין C הוא נוגד חמצון מאוד חזק, שיכול לעזור בהפחתת דלקות בכלל ודלקות חניכיים בפרט. מחקר שנעשה בנושא מצא שאנשים שלא צרכו מספיק ויטמין C בתזונה שלהם נמצאים בסיכון גבוה ב-20% לפתח מחלות חניכיים בהשוואה לאנשים שצרכו מגוון גדול של מזונות העשירים בויטמין C. ניתן למצוא בפירות הדר, בפלפלים ובקיווי. לסיכום גלי, למזון שאנחנו אוכלים יש השפעה גדולה על בריאות השיניים. ההמלצות שלי הן להימנע ככל הניתן בממתקים או מזונות שמכילים תכולה גבוהה של סוכר, להמעיט במשקאות מוגזים ולשתות הרבה הרבה מים, לאכול הרבה ירקות ופירות המכילים ויטמין C. לטיפים נוספים ייכנסו לפייסבוק שלנו או לאתר goodies.tv.